שם ועדיין זיקוקים והתקהלויות. יש מסכות, אבל אין חובת עטייה מחודשת שלהן עדיין. והנה עוד כוכב של השנה הזו, כוכב מפתיע. הביטקוין, המטבע הווירטואלי שכבר הספיק להתרסק, רושם בסוף השנה שיא מחיר המטבע מתקרב ל$30,000, עלייה של 300% בתוך שנה אחת. וגם זה קשור לקורונה, לאי אמון של רבים בממשלות שלהם. הדיווח של אלעד שמחיוף. Bitcoin has reached its highest value ever today. It just doesn't seem like anyone, any other asset can really keep up. Bitcoin should do even better in 2021. בשנת 2020 זה אולי יישמע מעט מוזר לומר שיש איזשהו מוצר כלכלי להמונים שהתחזק ב-300%. כלכלות הרי קורסות, האבטלה גואה, שוק העבודה השתנה. אבל הנה הביטקוין, המטבע הווירטואלי מזנק. ביטקוין אחד שווה כבר כמעט $30,000. שיא של כל הזמנים. הביטקוין הוא מטבע מאוד ספקולטיבי, הוא כרגע נמצא בשיא כל הזמנים, אבל הוא יכול גם לרדת חזרה, אז צריך ממש להיזהר כשמשקיעים. אנחנו בהחלט אופטימיים לגבי העתיד של הביטקוין, וצופים לו שנה בהחלט בהחלט מזהירה. הביטקוין, שהשימוש בו התחיל לפני יותר מעשור, ידע עליות ומורדות באופן מילולי ממש. התנודתיות שבו היא לא לבעלי לב חלש. והנה בשנה האחרונה הוא מטפס ללא הפסקה. רק בשבוע אחד, בדצמבר, הוא התחזק ב-50%. What we're kind of looking at here is the 30,000 level, which is really astonishing thinking about from where we started at the beginning of the year. אז מה בעצם קורה כאן? לטענת המומחים, כמה הסיבות דוחפות את הביטקוין מעלה? בראש ובראשונה, משבר הקורונה. חבילות הסיוע הנדיבות מאוד שהנפיקו מדינות, האופן שבו הדפיסו כסף והפגיעה הקשה בכלכלה המסורתית הובילו כולם להיחלשות של הדולר ומטבעות אחרים והתחזקות של המטבע הווירטואלי שיש רבים ששמו בו את ביטחונם. הייתה הדפסה מאוד גדולה של דולרים ניסיון לתת מענה למשבר, וזה גורם לפיחות בערך הדולר. לעומת זאת עם ביטקוין, בגלל שיש כמות מוגבלת, הוא שומר באופן הרבה יותר טוב על הערך שלו, וזה מושך אנשים נוספים להתעניין בו. עם ההצלחה, גם גופים מוסדיים נכנסו לחגיגה. הביטקוין עדיין שנוי במחלוקת, אבל כבר לא נחשב טאבו בקרב כמה מחברות ההשקעות הגדולות בעולם, שהחליטו השנה להשקיע בו מאות מיליונים, והקפיצו את השווי למעלה. ביטקוין הוא למעשה מטבע סטארט-אפ. ובדומה לחברת סטארט-אפ, גם עם ביטקוין, מי שזיהה את הפוטנציאל מוקדם והשקיע, הרוויח מכך. אבל כמובן, קשה לדעת מה יהיה בעתיד. אם אתם כבר עם האצבע על הכפתור מוכנים להשקיע, חכו רק עוד רגע. לא הכל ורוד. הביטקוין תנודתי מאוד. זו השקעה שיש בה סיכון. מדינות בעולם שוקלות להציב עוד רגולציה לענף. יש גם בעיות של הבטחת מידע שיכולות להפיל את השווי של המטבע. ועדיין, גם היום, ביטקוין הוא מועדון יחסית מצומצם. מספר לא רב של אנשים ששולטים בהרבה כסף. כמה מהם יכולים בהחלט לערער את הכל. הביטקוין הוא מטבע שמשמש לשתי מטרות, הימורים וכופר. אם אתה רוצה לאמר, כמו שאנחנו רואים, הביטקוין עלה בטירוף, אבל באותה מידה אנחנו גם נראה אותו נופל. שנת 2020 לא הייתה טובה לרבים, אבל הביטקוין והבעלים שלו לפחות הרוויחו. המטבע הווירטואלי פותח שנה חדשה בשווי C, אבל עדיין סוחב איתו לא מעט שאלות שעוד ישאלו גם במהלך 2021. אלעד שמחיוף, בלונדון, לא ביטקוין, אנחנו מדברים עכשיו על חגיגות סוף השנה, או...